פרשת השבוע, פרשת קדושים, שנת תשע"ט. השבת אנחנו בעזרת השם מתחילים לעסוק בעניינים של אחר הפסח, כי השבת שאחר הפסח קראנו בתורה פרשת אחרי מות. כמובן שבחוץ לארץ לא קראו פרשת אחרי מות, אלא פרשה שקראו בשבת שעברה הייתה פרשה של עשר תעשר, כי היה אצלהם יום טוב שני. השבת הם יקראו אחרי מות, ואנחנו נתחבר איתם ביחד בחזרה, כמדומני רק בפרשת דברים, שם אנחנו מתחברים איתם ביחד. הדברים, אנחנו יש פער בין חוץ לארץ לארץ ישראל, וככל הנראה, אף על פי שהיה אפשר לחבר את בהר בחוקותיי, ולא היו צריכים להמתין עד פרשת מטות מסי, ואני חושב שהסיבה היא בגלל סיבה אחת פשוטה. ידוע לכולם שהטור כותב שהפרשה שצריכה להיות לפני חג השבועות, איזה פרשה זו? פרשת במדבר, הבאנו כבר כמה פעמים את דברי הטור. אומר הטור, פקדו, פסחו, ובמעוברת סגרו, פסחו, מנו ויצרו. קודם כל מונים את בני ישראל, ואחרי זה מגיע חג העצרת. אז לכן, כדי לקיים את דברי הטור, אנחנו לא נזכה לקיים את דברי הטור, כי הפרשה שאנחנו נקרא לפני שבועות, תהיה פרשת נשא בשבת. זו יש שבע שבתות בין פסח לבין חג השבועות. אז יהיה לנו פרשת נשא. אבל בחוץ הארץ, היות וזה היה יום טוב שני, אז הפרשה שנקרא לפני שבועות תהיה פרשת נשא, והם יקראו את פרשת במדבר ויקיימו גם את דברי הטור. אנחנו בעזרת השם רוצים קצת לעסוק בענייני הפרשה, ובעיקר להתמקד בשם של הפרשה, פרשת קדושים, זה הנושא שלנו. נתחיל בו בעזרת השם היום, ובעזרת השם נמשיך את המשכו של השיעור הזה גם בעזרת השם בשבוע הבא. זה הולך על אותו נושא, אותו קו. אנחנו בעזרת השם נתחיל לדבר היום על נושא אחד, ובשבוע הבא בעזרת השם יתברך נמשיך בכיוון אחר. פרשת השבוע היא פרשת קדושים, ופותחת הפרשה בציווי דבר אל כל הדת בני ישראל קדושים תהיו. התורה לא כותבת איך נהיים קדושים, התורה כותבת רק קדושים תהיו. ולשאלה שכל אחד שואל את עצמו, למה התורה לא כותבת איך נהיים קדושים? אז יש כאלה שרוצים לומר, אם אתה מקיים את כל המצוות שבפרשה הזאת, איש אמו ואביו תיראו ואת שבתותיי תשמורו, את כל המצוות שבפרשה הזאת, ממילא אתה נהיה קדוש. אבל אנחנו קצת רוצים לעסוק בענייני הקדושה, להרחיב בהם בסייעתא דשמיא. בדבר ראשון נפתח בדברי המדרש. המדרש נמצא במדרש הגדול בפרשת השבוע. אומר המדרש, ישנם הרבה דברים שנקראים בשם קדושים. אומר המדרש, אין קדוש כהשם כי אין בלתך. מדבר הכתוב כנגד קדושתו של הקדוש ברוך הוא. לפי שמצינו דברים הרבה שנקראו קדושים. אומר המדרש, יש הרבה דברים שקוראים להם קדושים. כגון מה? המלאכים נקראו קדושים, שנאמר אל נערץ בסוד קדושים רבה. השמיים נקראו קדושים, שנאמר השקיפה ממעון קודשך מן השמיים. הנביאים נקראו קדושים, שנאמר כי איש אלוקים קדוש הוא עובר עלינו תמיד. הצדיקים נקראו קדושים, שנאמר והיה הנשאר בציון והנותר בירושלים קדוש יאמר לו. ישראל נקראו קדושים, שנאמר ואתם תהיו לי ממלכת כהנים וגוי קדוש. השבתות נקראו קדושים, שנאמר ושמרתם את השבת כי קודשי. המועדות נקראו קדושים, שנאמר כי קדוש היום לאדוננו. הקורבנות נקראו קדושים, שנאמר קודש קודשים הוא. יכול קדושתו של מי שאמר והיה העולם כיוצא בהם. הייתי חושב אולי הקדושה של הקדוש ברוך הוא כמו זה. תלמוד לומר אין קדוש כהשם, קדושתו למעלה מן הכל. אין בכלל דמיון בין הקדושה של הקדוש ברוך הוא לכל הקדושות שהזכרנו פה. הקדושה של השבת, הקדושה של המועדים, כל הקדושות האלה זה קדושות שרק יוצאות מקדושתו של הקדוש ברוך הוא. ממשיך המדרש ואומר, הוא קדוש שנאמר ואתה קדוש יושב תהילות ישראל.
ושמו קדוש, שנאמר התהללו בשם קודשו, וכיסא כבודו קדוש, שנאמר אלוקים ישב על כיסא קודשו, ודברותיו קדושים, שנאמר כי זכר את דבר קודשו, ומלאכיו משלשים לפניו קדושה בכל עת, שנאמר קדוש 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 השם צבקות. ממשיך המדרש ומסכם את הדברים, ואף על פי כן מרוב חיבתן של ישראל קראן קדושים, ולפיכך הוא אומר למשה אני קדוש ומחנותיי קדושים, קדש את ישראל ואמור להם שיהיו קדושים כדי שאשרה את שכינתי ביניהם. מניין ממה שקרינו בעניין קדושים תהיו כי קדוש אני השם. אז התורה כאן פותחת ואומרת קדושים תהיו, ציווי של הקדוש ברוך הוא, כדי שתהיה בינינו השראת השכינה. הדבר הזה לכאורה פלא, כי התורה כותבת ציווי כללי קדושים תהיו, בלי שהתורה מפרטת מה לעשות כדי להיות קדוש. רק ציווי כזה, קדושים תהיו. שאלה נוספת שצריכה ביור, התורה לא פותחת וידבר השם אל משה קדושים תהיו. דבר אל כל עדת בני ישראל קדושים תהיו. יש ציווי קודם כל לכנס את כל עם ישראל, ואחרי שאתה מכנס את כל עם ישראל, הציווי קדושים תהיו. השאלה שכל אחד שואל את עצמו, למה צריכים לכנס את כל עם ישראל כדי לצוות אותם על קדושים תהיו? בשביל מה צריך את זה? כמו שמשה רבינו, הגמרא מביאה במסכת עירובין, סדר משנה כיצד, איך משה רבינו לימד אותה? משה שמע מפי הגבורה, לימד אחרי זה את אהרון, אחרי זה את בניו, אחרי זה את הזקנים. אז מה השתנה כאן שצריך לאסוף את כולם? אז תסתכלו כאן, אור החיים הקדוש מדבר על זה בהרחבה. חוץ מזה, השאלה היא למה באמת צריך לכנס אותם. אז רש"י הקדוש אומר שהסיבה שפרשה זו נאמרה בהקהל, מפני שרוב גופי תורה תלויים בה. יש בפרשה הזאת הרבה גופי תוירו. מה זה גופי תוירו? רש"י לא אומר. יש דבר שנקרא גופי תורה. זה דעה אחת של רבי חייא במדרש. רב לוי אמר, מפני שעשרת הדיברות כלולים בתוכה. בפרשה שלנו יש את עשרת הדיברות, ויות בפרשה שלנו יש את עשרת הדיברות, לכן אמר הקדוש ברוך הוא, דבר אל כל הדעת בני ישראל. נו, עד כאן הדברים. כל אחד שקורא את הדברים האלה הנפלאים של חז"ל, שואל את עצמו שאלה, למה צריך להקהיל אותם? אומרים חז"ל, כי הקדוש ברוך הוא כאן חוזר ומצווה על עשרת הדיברות, בשביל מה לחזור ולצוות? כבר אמרת פעם אחת בפרשת יתרו, מעמד הר סיני, עם כל מה שהיה במעמד הר סיני, אז בשלמה בהתחלה, כתוב בפרשת יתרו, זה הקדוש ברוך הוא אומר. אחרי זה במשה רבינו, פרשת ואתחנן, חוזר על זה. מה טעם לחזור על עשרת הדיברות פעם נוספת? כבר קיבלנו את זה בפרשת יתרו, בשביל מה צריך לחזור על זה? הדבר ראשון, אומרים חז"ל, איפה אתה רואה שהקדוש ברוך הוא חזר על זה? שנאמר, אנוכי השם אלוקיך, כתוב בתורה בפרשת יתרו, אנוכי השם אלוקיך, וכאן בפרשה כתוב, אני השם אלוקיכם, בלשון רבים. אחרי זה כתוב, לא יהיה לך אלוהים אחרים על פניי, וכאן כתיב, אלוהי מסכה לא תעשו לכם. הדיברה השלישית כתוב, לא תישא את שם השם אלוקיך לשווא, וכאן כתיב, ולא תשבו בשמי לשקר. זכור את יום השבת, וכאן כתב, את שבתותיי תשמורו. כבד את אביך ואת אמך, וכתיב הכה, איש אמו ואביו תיראו. אז הנה חז"ל הקדושים ממשיכים גם הלאה, ואומרים, בתורה כתוב, לא תחמוד, וכאן כתוב, ואהבת לרעך כמוך. אז חז"ל הקדושים מביאים את עשרת הדיברות, הנה יש לך כאן בפרשה את עשרת הדיברות, בדיוק כמו שהיה במעמד הר סיני. ממילא, אם אתה חוזר על מעמד הר סיני, אתה יכול להבין למה צריכים להקהיל את כל עם ישראל. למה צריכים להקהיל את כל עם ישראל? מה המטרה? כמו במעמד הר סיני, הוא נקרא בשם יום הקהל, הקדוש ברוך הוא אמר לכל עם ישראל, אנשים ושים וטף יהיו שם, אותו דבר גם כאן, הקדוש ברוך הוא אמר, דבר אל כל עדת בני ישראל, כי אני הולך לחזור על עשרת הדיברות. השאלה היא דבר ראשון, בשביל מה לחזור? זה שאלה מספר אחת. שאלה מספר שתיים, למה התורה מדברת כאן בלשון רבים? למה התורה לא מדברת בדיוק כמו מעמד הר סיני? אנוכי השם אלוקיך. כאן כתוב, אני השם אנוכי השם, אני השם אלוקיכם. בתורה כתוב, זכור את יום השבת. וכאן כתוב מה? את שבתותיי תשמורו ברבים. אותו דבר, כבד את אביך ואת אמך ביחיד, וכאן כתוב איש אמו ואביו תיראו. כאן התורה באה לדבר ברבים. אז יש לנו כבר שתי שאלות. א', למה לחזור על עשרת הדיברות? ושתיים, למה ברבים ולא ביחיד? אם אתה חוזר, תחזור על זה אותו דבר. למה אתה עובר שינוי? זו שאלה מספר שתיים.
בא כאן אור החיים הקדוש ועוד מפרשים אומרים, אתה יכול גם לראות מנוסח הפתיחה של הפרשה שהתורה חוזרת על מעמד הר סיני. איפה זה בא לידי ביטוי? אתה רואה שמעמד הר סיני התורה פותחת בלשון רך ועוברת ללשון קשה. איפה זה נאמר? כה תאמר לבית יעקב. מה זה כה תאמר לבית יעקב? זו אמירה קלה, מה שנקרא לציבור אנשים, ותגיד לבני ישראל, זה דיבור קשה. אותו דבר כאן, הפרשה פותחת אותו דבר, דבר אל כל הדד בני ישראל ואמרת. אם כתוב דבר זה דיבור קשה, ואמרת זו אמירה של דיבור רך, אז מצאת גם כאן יש לך פתיחה מעין מעמד הר סיני. אז אתה מבין שבאמת התורה רוצה לחזור כאן על מעמד הר סיני, וכאן הבן שואל בשביל מה לחזור על מעמד הר סיני, אחרי שכולנו קראנו בעזרת השם פרשת יתרו, מה טעם לחזור בזה? שאלה נוספת, למה שם בפייחיד וכאן ברבים? אז האור החיים הקדוש אומר, מה? כן, אבל לא משנה, הלשונות הם. אומר הזוהר הקדוש, למה שם זה נאמר ביחיד וכאן ברבים? אומר החיים הקדוש, כי מעמד הר סיני כולם היו כאיש אחד בלב אחד, ויות וכולם היו כאיש אחד בלב אחד, אז לכן התורה דיברה ביחיד, ולכן כתוב, אנוכי השם, לא יהיה לך אלוהים, לא תישא את שם השם אלוקיך, כבדת, הכל ביחיד, כי כולם היו מאוחדים, וברגע שהיו מאוחדים, לכן זה נאמר ביחיד, אבל כאן, כבר מעמד אחרי חטא העגל, אחרי חטא העגל כבר חל פירוד בעם ישראל, היות וחל פירוד בעם ישראל והם היו מפורדים, אז כבר התורה מדברת בלשון רבים. אני השם אלוקיכם, התורה אומרת תשמעו ואביו תיראו ושבתותיי תשמורו, זה נאמר הכל ברבים, זו התשובה של הזוהר הקדוש. בספר אמרי שמאי, הוא אומר דבר יפהפה, באמת רעיון נשגב. יש מדרש שמופיע בשמות רבה, פרשה מ"ג, דבר פלא. על הפסוק ויחל משה אתנה השם אלוקיו, פרשת כי תישא, אומרים חז"ל במדרש, משה רבינו הרי נעשה חולה, עומד ומבקש רחמים גדולים על עם ישראל, שהקדוש ברוך הוא ימחה להם על חטא העגל, הרי הקדוש ברוך הוא נשבע שהוא יחלה את עם ישראל, הרף ממני ואשמידם ואעשה אותך לגוי גדול, ומשה רבינו סנגורם של ישראל, עומד ומבקש תחנונים מהקדוש ברוך הוא שימחה לעם ישראל, ועושה כל מיני תצדקי, כל מיני פירושים, ורעיונות כדי להריד מה שנקרא לבטל את הגזרה הנוראה מעם ישראל. אחד הדברים שמשה רבינו אמר שם, כך מופיע במדרש, אמר משה רבינו לפני הקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, שעמדת במעמד הר סיני ואמרת אנוכי השם אלוקיך, דיברת בלשון יחיד. אם דיברת בלשון יחיד, אנשים יכלו לחשוב שכל עשרת הדיברות אתה מדבר איתי, כי אני נמצא למעלה. אז אם נאמר אנוכי השם אלוקיך, הכוונה לך. ואם כתוב שם זכור את יום השבת, אז הכוונה לך. ואם כתוב כבד את אביך ואת אמך, הכוונה אליך. אם רצית לדבר לכל עם ישראל, איך היית צריך לומר? ברבים, אנוכי השם אלוקיכם, אשר הוצאתי אתכם מארץ מצרים. ככה צריך להגיד, לא יהיה לכם אלוהים אחרים על פניי. למה דיברת ביחיד? אז אמנם הטענה היא טענה קלושה, זה לא שכמובן, זה לא דברים שאתה יכול להתעלות עליהם. אבל משה רבינו סנגורם של ישראל מנסה להתעלות בכל מיני דברים, כמו עורך דין טוב, סנגור טוב שמנסה לעורר רחמי שמיים על הנאשם שלו. משה רבינו לא מקטין את האבון, הרי אומר אנא חטא העם הזה חטאה גדולה, הוא לא מקטין את האבון, הוא אומר ריבונו של עולם זה חטאה, אני לא מתכחש למה שהיה, אבל הוא מנסה למצוא דברי סנגוריה. ריבונו של עולם, תראה עם ישראל יכל לטעות, הרי התבטאת בביטויים כאלה וכאלה, יכל להיות טעות, נכון? אז אחרי שמשה רבינו טען את הטענה הזאת, לא שהטענה הזאת התקבלה ובגלל זה הקדוש ברוך הוא ביטל את הגזרה, אבל הקדוש ברוך הוא שמע כשיש כאן מין טענה, אף על פי שזה טענת סנגור, אז איך אומרים, צריך לסגור את הפרצה. איך סוגרים את הפרצה? אמר הקדוש ברוך הוא, דבר את כל הדעת בני ישראל, תאסוף אותם עוד פעם, עכשיו אני הולך לחזור על הכל בתור רבים, שלא תגידו לי, לא הבנו, חשבנו משה רבינו, עכשיו ברבים, את שבתותיי תשמורו, את ישימו ואביו תיראו, אנוכי השם אלוקיכם, הכל הוא מדבר בלשון רבים, כדי שלא יהיה איזשהו מאן דאמר שיגיד, אני לא הבנתי, חשבתי, מדברים ביחיד, לכן היה צריך לחזור על זה עוד פעם, אלה הדברים שאומר הספר אמרי שמאי, רעיון מאוד מאוד יפה. אנחנו רוצים לחזור לתירוץ הראשון, זה התירוץ השני במדרש, התירוץ של רב לוי אומר, כיוון שיש כאן חזרה על עשרת הדיברות, אבל יש עוד תירוץ שרשי מביא, למה הפרשה הזו נאמרה בהקל? בגלל שבפרשה הזאת יש גופי תורה, רוב גופי תורה תלויים בה.
מה זה גופי תורה? מה זה גופי תורה? מה זה הגוף? מה זה הידיים של תורה? מה זה הראש של התורה? מה זה גופי תורה? אז יש בגמרא במסכת חגיגי, הגמרא אומרת בחגיגי דף יוד, הדינים והעבודות, הכוונה להלכות עבודת הקורבנות, והתארות והתומעות והעריות, הן הן גופי תורה. אז הגמרא שם מדברת על העניין של גופי תורה, וידוע לכולם שהפרשה הקודמת עסקה כולה בעריות, פרשת החרמות שאנחנו קוראים ביום הכיפורים אחר הצהריים, עסקה כולה בפרשת העריות. אז מילא אתה אומר שהפרשה הזאת היא המשכה של הפרשה הקודמת, ולכן חז"ל שואלים למה נסמכה פרשת החרמות לפרשת קדושים, כי הפרשה הזאת הן הן גופי תורה על פי המדרש הזה, יש לך כאן פשט נפלא. בא המהרזו במדרש על הממרה הזאת של רב לוי, אומר המהרזו, גופי תורה, למה הכוונה בגופי תורה? גופי תורה הכוונה לדבר שנמצא בפרשה, מצוות ואהבת לרעך כמוך, זה נקרא גופי תורה. למה זה נקרא גופי תורה? מה מונח כאן במצווה הזאת של גופי תורה? התשובה פשוטה מאוד, כי כולנו מגבירים גמרא במסכת שבת, שהגיע גר אחד הגיע לפני שמאי ואמר לו תגייר אותי על רגל אחת. מה עשה לו? דחפו באמת הבניין שבידו. בא לפני הלל, מה הוא עשה לו? גייר אותו. בא לפני הלל גיירה, מה הוא אמר לו? אתה רוצה לדעת על רגל אחת, כל מנדסני לך, לחברך לא תעביד, ואידך זיל גמור. אז ממילא זה מה שהוא אמר לו, ויוד וזה מה שאמר לו, אתה לומד שאין הן גופי תורה. מה זה גופי תורה? זה המצווה הזאת, היא הגוף של התורה. מה הוא אמר לו? יש מצווה אחת, זה מה שנאמר, כמו שנאמר בגמרא במסכת מכות, מה בא חבקוק ועמידן על אחת, על מה הוא עמיד אותה? צדיק באמונתו יחיה. אמר לו אדוני, זה הרגל של התורה, זה גופי תורה. אז מילה אם זה גופי תורה, זה המצווה של ואהבת לרעך כמוך. עד כאן הדברים, עד כאן הדברים שאומר המהרזו במקום. אז למדנו עד עכשיו רבותיי שני פירושים, למה דבר אל כל עדת בני ישראל. אחד, גופי תורה, שניים, וזה ואהבת לרעך כמוך, שניים, בגלל שהקדוש ברוך הוא חזר על מעמד הר סיני. אני רוצה ללכת לתשובה שלישית, שמופיעה במדרש עצמו, וננסה ללמוד פשט בזה, ונראה אם נספיק היום אז נעסוק בזה, ואם לא אז נדבר על זה אולי בשבוע הבא. אומר המדרש תנחומה בפרשת קדושים, מה שהבאנו עד עכשיו זה מדרש רבה, עכשיו אנחנו עוברים למדרש תנחומה. אומר התנחומה בפרשת קדושים, מה שנאמר קדושים תהיו, בעצם הקדוש ברוך הוא אמר לנו הרי את מקודשת לי. הקדוש ברוך הוא קידש אותנו במעמד הזה של פרשת קדושים. תשאלו אותי שאלה, למה הוא צריך לקדש אותנו? הוא כבר קידש אותנו במעמד הר סיני, נכון? ואתם תהיו לי ממלכת כהנים וגוי קדוש, אז כבר שם הוא קידש אותנו. למה הוא צריך לחזור ולקדש אותנו? מה התשובה? בגלל שמעמד הר סיני, במעמד הר סיני הקדוש ברוך הוא קידש אותנו, אבל מיד אחרי זה 40 יום אחר כך חטאנו בעגל. איך חז"ל קוראים לחטא העגל? עלובה קלה שזינתה תחת חופתה, כך נקרא החטא הזה. אז הקדוש ברוך הוא גירש אותנו. אם הקדוש ברוך הוא גירש אותנו, עכשיו הקדוש ברוך הוא רוצה להחזיר גרושתו, רוצה להחזיר את הגרושה. אם הקדוש ברוך הוא רוצה להחזיר את הגרושה, צריך לעשות עוד פעם מעמד של קידושין. אז קדושים תהיו זה בעצם חזרה. מאיפה אני לוקח את זה? אני אקריא לכם את דברי המדרש. אמר הקדוש ברוך הוא לישראל, הואיל ונתקדשתם לשמי עד שלא בראתי את העולם, היו קדושים כשם שאני קדוש, שנאמר קדושים תהיו כי קדוש אני. משל למה הדבר דומה? משל למלך שקידש אישה, אמר לה, הואיל ונתקדשה לשמי, אני מלך ואת מלכה, כשם שהוא כבודי כך הוא כבודך. אם אני המלך אז מלך את מלכה, למה? שאת אשתי. כך אמר הקדוש ברוך הוא למשה, לך וקדש את העם, שנאמר לך אל העם וקידשתם, קידשם הקדוש ברוך הוא, ואמר להם לישראל, ואתם תהיו לי ממלכת כהנים וגוי קדוש. למה? כי קדוש אני השם. אף אתם תהיו קדושים כשם שקידשתי אתכם לשמי, שנאמר דבר אל כל עדת בני ישראל ואמרת עליהם קדושים תהיו. אז אם מדובר כאן בחופה חדשה, אומר הקדוש ברוך הוא אני קדוש, אז גם הקלה קדושה. אם אני מלך אז הקלה מלכה. אז מילא אומר הקדוש ברוך הוא אני קדוש, אז בבקשה תהיו גם אתם קדושים. אז מילא כל אחד מבין שהתורה לא צריכה להגיד לך מה זה להיות קדוש. אם הבעל אומר לאשתו מתחת לחופה, הרי את מקודשת לי בטבעת זו כדעת משה וישראל, אז מה זה אומר את קדושה? מה זה אומר? אתה יודע מה זה אומר?
זה אומר שאתם חטיבה אחת, אתם יחידה אחת, אם אני מלך, את מלכה. אומר הקדוש ברוך הוא, אם אני אומר לכם קדושים תהיו, אני לא צריך להגיד לכם מה זה קדושים תהיו. אני אומר לכם, הרי את מקודשת לי בטבעת זו, אז אתה מבין מה זה קידושים? זה פירוש הדבר קדושים תהיו. ממילא אתה יכול להבין על פי זה, למה זה דבר אל כל הדעת בני ישראל? למה אתה מזמין את כולם? לא יכולה לבוא חצי קלה לחופה. אתה צריך להביא את כל הקלה, אז מי נמצא כאן? דבר אל כל הדעת בני ישראל. אני הרי כולם הופכים להיות לנשי, אז ממילא, דבר אל כל הדעת בני ישראל. לכן צריכים את כולם. אז יש כאן פירוש נוסף, למה צריכים את כולם, ומה פירוש הדבר קדושים תהיו. אנחנו רוצים ללכת, רבותיי, בקו אחר לגמרי, וננסה לבאר את הדברים בעוד כמה וכמה רעיונות. רבי יונתן אייבשיץ בספרו תפארת יונתן שואל למה נאמרה פרשה זו באקל. אומר התפארת יונתן, התורה רצתה לומר לנו כנגד כל מיני אנשים שלאורך התורות יבחרו להיות בחינה של נזירים. נזירים, אני לא מדבר על נזירים שהתורה מדברת להזיר עצמו מן היין. אני מדבר מה שהיום יש כזה מין אנשים שמכנים את עצמם בשם נזירים, זה הכינוי שלהם. מה הם עושים? היה פעם קט כזאת, של הקט הזאת קראו קט האיסים. הם חיו במדבר יהודה בתוך מערות, הם היו פרושים מנשותיהם, לא היה להם שום קשר לנשים, הם אכלו רק את עשב השדה וחיו בתוך מערות, לא היה להם שום דבר. הם היו מה שנקרא חיים כמו בהמות על פני האדמה, אין להם שום קשר עם הסביבה, והם חיו במדבר יהודה בתוך יערות. הם היו בזמן בית שני בתקופה של צדוק ובייטוס, כל הקבוצה הזאת שהתפלגו עם ישראל, והם חיו במדבר הזה, והם קראו לעצמם איסים על שם אסיה, על שם רופא, על שם תרופות, כי הם היו מומחים בענייני עשבים. אמרו, זה מוריד את הקולסטרול, זה מעלה את המלח, הוא מוריד את הסוכר, זה מעלה את הקלציום, כל אחד, הם היו מומחים, מה כל עשר, מה שעושים היום, כל ה... קוראים לזה, אני לא זוכר את השמות שלהם. טבעו, לא טבעונים, יש איזה שם, טורופתיה, משהו כזה, הם אלה שמושכים שלך את הכסף מהכיס בלי שתרגיש, הם עושים כזה. טוב, בקיסור, הם נותנים לך כל מיני תרופות, לך זה טוב לזה, זה טוב לזה, וזה דברים נפלאים בסייעת הדשמיה. מה שנוגע אלינו, אומר התפארת יונתן, לכן הקדוש ברוך הוא אמר לך דבר ראשון, דבר אל כל הדעת בני ישראל קדושים תהיו. אני לא רוצה שאתה תהיה פרוש ומובדל ותגור לי בתוך מערה, בתוך על הסבים. אני רוצה שתגור עם כל עם ישראל ביחד, דבר את כל הדעת ישראל, כולם יהיו שם, אנשים, נשים וטף, ואיתם ביחד אתה תהיה קדוש. אתה תאכל בשר ותהיה קדוש, ואתה תאכל דגים ואתה תהיה קדוש, ואתה תאכל הסבים ואתה תהיה קדוש. אל תנהג לי בפרישות, תגור לי בתוך מערה, תדליק בבקשה כמה גזעים כל השנה כולה ותתחמם לאור זה, ויהיה לך הששית שעססים מגזע ושם אתה תלמד. תהיה חיים קונבנציונליים נורמליים כמו שאנשים חיים, ותהיה קדוש בתוך הציבור. זה מה שהקדוש ברוך הוא רוצה, כמו שכתוב במשנה באבות, יפה תלמוד תורה, אם דרך אחרת, מנהג העולם לא להיבדל מבני אדם, ופכך נאמרה פרשה זו בהקל, לומר לנו שיש לנו להתקדש, אתה צריך להיות קדוש, אבל לא לפרוש מהציבור, להיות חלק מהציבור. אלה הדברים שאומר התפארת יונתן לרבי יונתן אייבשיץ. בא ספר מאור ושמש, ואומר רעיון מאוד יפה, למי שיש בבית מאור ושמש, כדאי לקרוא אותו בפנים, כי הוא ארוך מאוד, אני לא הולך עכשיו לקרוא את כולו, אני רק רוצה להוציא את הליבה שלו. אומר הספר מאור בשמש, לכאורה יאמר כל אחד, מה אתה רוצה? הרמב״ם בהלכות דעות כותב שהאיש הישראלי שדר באיזה מקום שיש בו דעות רעות ומנהגים לא טובים, צריך לברוח מן המקום ההוא, וצריך ללכת ממקום למקום, ממדינה למדינה, עד שיבוא למקום תורה ודעות ישרות ומנהגים טובים, ושם יקבע מקום מנוחתו. ואם לא מוצא שום מקום אשר יטיב לו, צריך להתבודד במדברות וביערות, כדי שיברח מדעות רעות ומאנשי רשע. אומר, מה המטרה? אם באמת אין לך איפה לגור, תברח למדבר, אומר הרמב״ם. שואל המאור בשמש, הנה יש לך. הרמב״ם אומר שתלך להיות פרוש כמו קטאיסים. זה מה שאומר הרמב״ם, לך ליער, תשב שם, אתה לא פוגש אף אחד, אתה לא רואה מראות אסורות, ואתה חי שם בתוך המערה, והכל בסדר גמור. בשביל מה אתה מסתובב כאן? אומר, זה ודאי, הוא אומר. אם לא נותנים לך לקיים מצוות, ודאי שאתה צריך ללכת ליערות. אבל לא מדובר כאן, מדובר כאן ברוך השם, אתה נמצא בבני ברק, מקום קונבנציונלי, וברוך השם אתה יכול לקיות כאן חיי תורה, למה שתברח לגור בין, יודע, באיזה חור ביער במדבר יהודה? אתה יכול כאן לנעים חיים נורמליים, וזה מה שהקדוש ברוך הוא רוצה. עד הרבה, אומר המאור בשמש, ככל שיש יותר בני אדם שאתה מתפלל איתם, מה נאמר? ברוב העם,
עזרת מלך, ככל שאתה נמצא בין יותר אנשים, ככה אתה מקדש את הקדוש ברוך הוא יותר. אומר הספר מאור ושמש, כולנו יודעים שיש זימון לשלושה, ויש זימון לעשרה, ויש זימון, ככל שיש יותר אנשים, מה אומרים? כמספר האנשים, ככה הברכה. פירוש הדבר שאין לך מה להתבודד. המטרה שלך עד הרבה, ברוב עם עזרת מלך. לפי רוב העם המתקבצים יחד לעסק עבדות השם, כן שורה עליהם הקדושה העליונה, כמו שאמרו חכמי המשנה, לפי רוב הקהל כך הם מברכים. פירוש הדבר, לפי רוב הקהל גם משיגים את הקדושה העליונה, שברוב עם עדרת מלך. עד כאן הדברים בחלק הראשון שלו. בהמשך שלו, אומר הספר מאור בשמש יסוד מאוד נפלא. דע לך, הוא אומר, שישנם בני אדם שבאמת חושבים שהתבודדות זה דבר טוב. אני לא מדבר על אדם שרוצה להתבודד 10 דקות, וללכת, כי החובת הלבבות כבר מדבר על זה. יש עניין החובת הלבבות בהרחבה גדולה, בשער הפרישות, מדבר על עניין ההתבודדות. רבי נחמן מברסלב מדבר על התבודדות. אנחנו, אין לנו דברים נגד התבודדות כשמישהו רוצה להתבודד לשעה קלה. אדם רוצה להתבודד, לחשוב מחשבות, זה בסדר גמור, אין שום בעיה. מדברים על אנשים שבחרו לעצמם דרך חיים. הדרך החיים שלהם שמה? הם חיים בהתבודדות. לא נראים בציבור, יושנים חדר לפנים מחדר, והם אומרים, מה אתה רוצה? הקדוש ברוך הוא אמר, קדושים תהיו. מה זה קדושים תהיו? פרושים תהיו. תהיה פרוש, תחיה לחדר לפני מחדר, כנס לתוך מקלט, אף אחד לא יראה אותך, אתה יוצא, אתה שומע את הקדיש מרחוק, והכל בסדר גמור. זה מה שהקדוש ברוך הוא רוצה. אומר הספר מאור בשמש, ודאי שלא לזה הקדוש ברוך הוא התכוון. ודאי. תגיד לי, אתה יכול להגיע לדבקות? אומר, זה דבר נפלא. אתה יכול להגיע לדבקות גם שאתה נמצא בין 100,000 איש. והוא מביא דבר ששמע, שמעתי מפי הגאון, האדמו"ר המפורסם רבי אלימלך מליז'נסק. מה הוא שמע? יש פסוק בנביא ירמיהו, אומר הנביא, אם יסתר איש במסתרים ואני לא אראנו, נאום השם. אדם חושב שהוא נכנס לתוך ממד, הוא סוגר את עצמו, אומר, כאן אף אחד לא רואה אותי, הכל בסדר גמור. אם יסתר איש במסתרים ואני לא אראנו, ודאי שחז"ל אומרים שלאחר 120 שנה הקירות שהאדם נמצא, מה? הם יבואו ויעידו לו, כך כתוב, קירות אדם, קירות ביתו של אדם, מעידים בו. אתה חושב שאתה עושה משהו בחדר, אף אחד לא רואה אותך, הקירות שלך להעידו, ולכן אומרים המפרשים, זה מה שכתוב, נחפשה דרכנו ונחקורה. אומרים, אם אתה עושה תשובה, אז הקורה הולכת לנוח, כי כתוב שהקורה באה להעיד עליו. אבל אם אתה עושה תשובה, אז הקורה הולכת לנוח, זה נחפשה דרכנו ונחקורה. אומר הספר, אומר המאור בשמש, ושמעתי מפי הרב המפורסם רב מלך מליז'נסק. כולם מסבירים את הפסוק, אם יסתר איש במסתרים ואני לא הראינו, מה אתה חושב שאתה יכול לברוח מהקדוש ברוך הוא? רואה אותך בכל מקום. ואני שמעתי שביאר, שאם יתבודד אדם עצמו בחדר מיוחד בסתר, ויהיה סבור שזו עיקר העבודה, אומר הקדוש ברוך הוא, אני לא הראינו. רצה לומר שאני גם כביכול לא הראינו. אני לא מסתכל על זה, זה לא מעניין אותי מה שאתה מתבודד. למה? כי אני רוצה לדבר אל כל הדת ישראל קדושים תהיו. אני לא רוצה אותך מתבודד בחדר צדדי. אני רוצה אותך איפה? אני רוצה אותך עם כולם ביחד. אל תלך לי להתבודד, תשב לי באיזה חדר סגור. אני אומר, לא, אם אתה הולך לחדר סגור, אני לא אראנו, לא רוצה לראות אותך בכלל. לא זה מה שאני רוצה. אני רוצה שתהיה ביחד עם כולם, והעבודה שלך תהיה עבודה שכוללת את כולם. זה מה שהוא רוצה. בהמשך שלו הוא כותב, שמה שאתה תורש להיות בהתבודדות, החוכמה הגדולה, הוא אומר, שישים אדם עצמו בבית מלא אנשים, במה? ויחשוב את עצמו כרת מהם. הבאנו איזה פעם בשם האמרי חיים מויז'ניץ, אם אתם זוכרים. אמר האמרי חיים מויז'ניץ, הוא אומר שהוא עושה שלושה דברים. הוא אומר, אני יכול לצום תוך כדי אוכל, זה הוא יכול לעשות. דבר שני, דבר נוסף, הוא אמר, שהוא יכול לעשות גלגולי שלג בתוך הפוך, זה דבר נוסף. והדבר השלישי שהוא אמר, אני יודע לעשות התבודדות באצטדיון של 100,000 איש. נו. אז שני דברים הבנתי חלק, אין לי שום בעיה. איך עושים התבודדות באצטדיון של 100,000 איש? אין בעיה. אני מבטיח לכם שכל אחד ואחד מאיתנו, יש לו תפילה שהוא פתאום דבוק בקדוש ברוך הוא, נכון? לאחד זה קורה בפורים,
לאחד זה קורה ביום כיפור, לאחד זה קורה בליל הסדר, במאיריב שלפני ליל הסדר, אחד פתאום תופס איזה מאיריב כזה, מרגיש איזה דבקות בקדוש ברוך הוא, שגם אם מישהו דופק לך על הגב, אתה לא שם לב, למה? אתה כרגע מחובר לקדוש ברוך הוא. אבל בדרך כלל זה קורה ביום כיפר, כשבן אדם, מה שנקרא, מנוטרל מהכל, ואין לו שום דבר, וזה שעת חיתום הדין, אתה מרגיש בעולמות העליונים, בתפילת נעילה, אתה אומר רק שזה לא ייגמר הדבר הזה, אתה מרגיש כל כך דבוק עם הקדוש ברוך הוא, אז גם אם יש רעש, אתה לא שם לב. בדרך כלל במהלך השנה אתה שם לב לכל רעש, אני לא מדבר שאתה שם לב לכל רעש, לפעמים אתה מגורם את הרעש בעצמך, אם הטלפון פתאום מצלצל באמצע 18, במקום להיות דבוק בקדוש ברוך הוא, אתה דבוק בטלפון. והיו דברים מעולם, שאנשים ינו באמצע הטלפון, באמצע הלחש, ולירושלים עירך ברחמים תשוב ותשכום בתוכה כאשר דיברת. הוא סוגר, הוא דיברת, הוא בסדר, הוא קלט שעוד שתי דקות הוא חוזר. אבל לא מדבר על החזרה, אני מדבר איתך באמצע הלחש, והראיתי לאחד כזה, הלכה בשולחן ערוך, אפילו נחש כרוך על עקבו לא יפסיק. הראיתי לו, זה אומר לי, אבל כתוב בהמשך, אבל הקרב מפסיק. טוב. אומר, למה זה היה הקרב? אומר, יותר גרוע, זה היה חמותי. זה יותר גרוע. פירוש הדבר, הוא לא דבוק בשום דבר. הוא דופק כרטיס, שלוש דקות, מתחיל, מתכופף, גומר, יצא. איפה הוא נמצא, הוא עונה לטלפון, הוא היה בקניות, הוא סגר בסופר, סגר את כל הדברים שלו, חזר, כמו שאומרים, אמר תפילת הדרך, אף נחת, הכל נגמר. נו, מה הקשר בין זה לבין דבקות בקדוש ברוך הוא? נפק את הקש על החמש, וברוך השם, נסע על 150 קמ"ש, פתאום הרגיש את עצמו בסיבוב לאחורה, וזהו, נגמר הסיפור, הכל בסדר גמור, חזוק, שהוא לא טעה בשום דבר, וחזוק שהכל בסדר, נו, פיין, עולה חזק חיים, ברוך השם, נו, בסדר גמור. על זה לא מדברים על דבקות, אני מדבר על אנשים שמגיעים לרגע של דבקות, ויש כאלה רגעים. אדם פתאום באמצע השנה נמצא בכותל המערבי, פתאום תופס איזה 18 ככה עם כל הברן, הוא נמצא ליד הכותל, ויש עובדים, יש ימים שאדם פתאום מרגיש איזה דבקות. גם אם מישהו דופק לך על הגב, אתה לא מרגיש שום דבר, כי אתה נמצא בתוכו. קראתי פעם על החזוני שמישהו בא לשאול אותו שאלה ביום כיפר. מישהו בא לשאול אותו שאלה, שאלה על פיקוח נפש, אז הוא דפק על החזוני. חזוניש בכלל לא זז, בדרך כלל מישהו דופק עליך, אתה מסתכל לראות מה קרה, חזוניש המשיך להתפלל, הוא לא הרגיש שום דבר, אז הוא דפק יותר חזק. החזוניש לא היה בעל להפיל אותו, זה לא היה מבנה יצוק, הוא כולו היה חלשלוש כזה, כזה רזה, אז מה היה בעל לעשות אותו ככה ושיפול, אז הוא דפק על החזוניש, החזוניש לא זז, אז הוא חשב שהחזוניש מתעלם ממנו, אז הוא התחיל לנער אותו, התחיל לנער את החזוניש, נער את החזוניש, החזוניש פתח את העיניים, נו, אז הוא אמר לו, יש שאלה, מישהו פה התעלה וזה, שיעורים, וזה אומר, נו, לאכול, וחזר להתפלל. מה זה? הוא פשוט היה דבוק בעליונים, הוא קישר את עצמו לעליונים. הוא צריך שיהיה בחדר בודד? לא, הוא נמצא בתוך ציבור. אומר הספר, אומר הרבה מאמרי חיים, אותו דבר כתוב בשער הפרישות בחובת הלבבות, אומר לנו מאור בשמש, אדם יכול להתבודד בתוך אלפי אנשים, אני לא צריך להתבודד, אתה בודד את עצמך, מקשר את עצמך לקדוש ברוך הוא, וזה ההתבודדות, אתה לא צריך ללכת ליער ולצעוק, הלו, אתה לא ביער, אתה נמצא בית הכנסת, ואתה מחובר לקדוש ברוך הוא, בלי אנשים. נכון שזה יותר קל כשאף אחד לא נמצא. זה נכון, אבל באופן עקרוני, זה לא המטרה. דבר אל כל אדם בני ישראל, קדושים תהיו, תתאמן לעשות את זה פה, בית הכנסת. זה המטרה. אז אם אלה אמר, אם רחיים מביז'ניס, אני יכול לעשות התבודדות במאה אלף איש, אין לי בעיה. דבר נוסף הוא אומר, וזה נכון, ידוע לכולם שאדם יכול לעשות תענית תוך כדי זה שהוא צם. למה? כי הרייבט כותב, שאם בן אדם עוצר את האוכל שלו באמצע, זה החשיבות של זה, זה יותר מטענית. אני מדבר אחד שהביאו לו צהריים, וברוך השם הביאו לו כמה שהוא אוהב, אני לא יודע כל אחד לפום דרגי דילי, מביאים לו שניצל וצ'יפסים עם מלפונים קטנים בגודל כזה, שאתה לא צריך לחתור אותם באמצע, ואתה אוכל אותם ככה, ומביאים לך כזה מין דבר מכובד על השולחן, והבלוטות מתחילות להפריש את הרוק הדרוש כדי לעכל את הצ'יפסים האלה, ואתה מתחיל לבלוע את הרוק, אל תבלעו את הרוק, זה לא בריא אם אין לכם אוכל. בכל אופן, אתה מתחיל לבלוע, ואז אתה מתחיל לאכול, ובא לך להמשיך, אפילו בא לך לבקש עוד, ואתה אומר, סטאפ את, עד כאן. לא ממשיך הלאה, עוצר את זה כאן. אומר הרייבד, זה יותר גדול מטענית, למה? כי טענית אתה מתארגן מראש. אתה הולך טענית, אז מה? הטענית מתחילה בבוקר, אז מה? אתה קם בארבע וחצי, קם בארבע וחצי, שותה שני גלונים של מים, ברוך השם, ואתה ממלא את זה עד פה, עד ששומע גלו גלו גלו, זה נגמר. אין מקום להכניס כלום, ואז אתה הולך לבית הכנסת, אתה נשמע גלי, את כבר גלי, אתה הולך ככה, ברוך השם, מלא מים עד למעלה, והאם אסור לך לעשות קריאה יותר חזקה במוידים, כי הכל המים ישפך החוצה, אתה מלא עד למעלה,
וברוך השם, לאט לאט זה יורד, המים ברוך השם בסדר, ברוך השם, ובצהריים מתחיל לדפוק הראש, אתה יושן שעה וחצי, ואחרי זה מנחה, מיירי, ונגמר הסיפור, אז כמה, 12 שעות, 14 שעות, 16 שעות, אבל אתה מוכן לזה מראש, מילאת את הגלון, אכלת גם קודם, קמת בארבע, אכלת הוגיות וקרנצ'ים וכל מה שזה, אז עם חלב, ואחרי זה גם, וברוך השם, הכל מלא, פול, ברוך השם, אז אחרי זה אתה צם 14 שעות, מה קרה? שום דבר לא, זה לא ביג דיל. ברגע שאתה בא ואתה עוצר את עצמך, תוך כדי האכילה, המעלה היא הרבה יותר גדולה. פעם אחת הייתי באיזו חתונה, ראיתי בר, יש חתונות עם ברים. אתם מכירים את זה? לא שמביאים לך מלצר. זה, מלצר מביא, זה לא תמיד כל כך נוח, כי לפעמים נופל להם העוף, אז הם מרימים את זה ומחזיקים את זה עם האצבע, ואתה שואל, למה אתה מחזיק עם האצבע? הוא אומר, מה אתה רוצה שזה ייפול עוד פעם? אז מלא, לפעמים יותר טוב ללכת לבר, שם מביאים לך את זה בקופסאות גדולות. אתה לוקח כמה שאתה רוצה, אתה לא רוצה לקחת הרבה. נו, אני רואה אחד, ממלא עוד צלחת ועוד צלחת ועוד צלחת, והולך עם שלושה צלחות. חשבתי שהוא מלצר של איזה שולחן. שאלתי אותו, על איזה שולחן אתה ממונה? אמרו, לא ממונה על שום שולחן. אמרתי, אז מה אתה לוקח? שלוש צלחות. אז הוא אומר, תראה, שניים אני אוכל, ואחד זה בשביל הרייבד. הוא אומר, אחד זה צלחת אחת, אני עוצר באמצע. הוא אומר, אז הוא אוכל רק שני שליש צלחת. נו. אז אומר לנו, תמרי חיים מביז'ניץ, אני מכיר דבר כזה, לצום, תוך כדי אכילה. יש דבר כזה, תוך כדי אכילה. רק דבר השלישי, הוא אומר, שהוא יודע לעשות גלגולי שלג בתוך הפוך. זה קצת קשה לי, אני לא יודע איך עושים את זה, כי אני ברגע שאני נכנס, אני כבר יושן, אז אני לא כך יודע איך עושים גלגול, כי אני ברגע שאני נכנס, אני כבר נרדם, אני לא מספיק לעשות את הגלגול. זה אני עדיין לא למדתי, אמרו לי שאני צריך להתבגר קצת כדי לדעת איך עושים את זה. אבל לכל אופן יש גם דבר כזה, אומר המאור והשמש, דע לך, שמה שהתורה כותב וקדושים תהיו, פרושים תהיו, הכוונה היא שתעשה את זה בתוך הדת ישראל, בבית הכנסת תגיע לדבקות, בבית הכנסת תגיע לתרוממות, זה מה שרוצה הקדוש ברוך הוא. אלה הדברים שאומר הספר מאור בשמש בקצרה ומביא בהרחבה, ומי שרוצה יעיין שם בפנים דברים נפלאים באמת, כדאי לקרוא את זה בפנים, למי שיש לו את היכולת לקרוא את המאור בשמש. בא רש"י הקדוש, ואומר רש"י, מה זה קדושים תהיו? אומר רש"י, יבוא פרושים מן העריות ומן הערווה. שכל מקום שאתה מוצא גדר ערווה, אתה מוצא קדושה. למשל, אישה זונה וחללה, אני השם מקדשכם. לא יחלל זרו, אני השם מקדשו. איפה שאתה מוצא גדר של קדושה, שם, של עריות, שם אתה מוצא קדושה. אלה הדברים שכותב, מקור הדברים שלו במדרש, והמדרש מביא על זה, בויקרא רבה, פרשה כ"ד, מביא המדרש, אמר רבי יהודה בן פזי, מפני מה נסמכה פרשת העריות לפרשת קדושים? למה פרשת החרמות קדושים מחוברות? ללמדך שכל מקום שאתה מוצא בו גדר ערווה, אתה מוצא קדושה. מאיפה אנחנו לומדים את זה? כהד רבי יהודה בן פזי, דאמר, כל מי שהוא גודר עצמו מן הערווה נקרא קדוש. רבי יהושע בן לוי, מייתי לה מן שונמית? הוא מביא את הראיה מהאישה השונמית. אומרת האישה השונמית על אלישה, אומרת על בעלה, בוא נעשה לו עליית קיר קטנה. למה? כי הנה איש אלוקים קדוש עובר עלינו תמיד. מה הפירוש דבר איש קדוש? אומר לך זה על מינה ידע. אז הגמרא בברכות אומרת שהיא ראתה שזבוב לא מתקרב לשולחנו. חוץ מזה היא ראתה שהמיטה שלו תמיד נקייה. במדרש כתוב הוא ראתה שהוא לא מסתכל בנשים, הוא לא הביט במימיו, ולכן היא ידעה שהוא קדוש. אז יוצא שהמילה קדוש לאדם שגדור בעריות, לא מסתכל ושומר על עצמו, זה היסוד הגדול. בא הרמב"ן ואומר לו, אולי הרמב"ן בכלל מתכוון שזה לא מספיק. יש כאלה שאומרים שלא שהרמב"ן אומר שזה לא מספיק. רש"י מתכוון ליסוד, אבל הרמב"ן אומר, יש את זה הרבה, זה יש בזה תוספות, זה לא נגמר בזה. רק שרש"י מדבר על היסוד, ומהיסוד מתקדמים הלאה. בא הרמב"ן אומר לו, אתה יודע מה הכוונה לפרושים, קדושים תהיו? אומר רש"י, יבוא פרושים מן העריות. אבל בתורת כהנים ראיתי סתם, פרושים תהיו, וכן שנינו והתקדשתם והייתם קדושים כי קדוש אני. כשם שאני קדוש, כך אתם תהיו קדושים. כשם שאני פרוש, כך אתם תהיו פרושים. ולפי דעתי, אין הפרישות הזאת לפרוש מן העריות כדברי הרב. הפרישות היא המוזכרת בכל מקום בתלמוד שבעליה נקרשים פרושים. למה הכוונה? אז הוא מביא פה כמה דברים, נדבר על שניים מהם, את השלישית אי אפשר להרחיב בציבור. אומר הרמב"ן, נדבר על שני דברים, מאכלים אסורים ודיבורים אסורים. מה זה מאכלים אסורים? התורה התירה לשתות יין, כן. התורה התירה לאכול בשר, כן.
אומרת התורה, אם היא תירה לך לשתות יין, נגיד את שמה, היין כשר למהדרין, בדת, תדע חרדית, הכל בסדר גמור. רב לנדו, הכל בסדר, בדת בית יוסף, כשר למהדרין, בקבוק חדש. אז למה שאני אשתה רק כוס אחד? נעשה בעזרת השם, נעשה קידוש, על כוס כזה, אתם מכירים, אחד שעושה ארבע כוסות ואחרי זה יושן עד חג השבועות רצוף. אני מדבר, הולך עושה כוס במפורת יוסף, כוס ישועות עשיו ושם השם יקרא, ועושה כוס. אומר לו, לא, אתה שותה יין, אבל במידה, אתה אוכל בשר. הוא אומר, אם בשר, אז כבר נאכל גם כזה בשר, וכזה פרגיות ומוקפצים, ועל האש ועל האור, וכל מיני דברים. הוא אומר, לא, אדוני, תאכל מה שאתה צריך לעברה דובך, אל תהיה לי שואב אבק, תאכל בדיוק מה אתה צריך לאכול, וזה הכל, לא יותר מזה. וזה הכוונה, קדש עצמך ומותר לך, זה היסוד. אותו דבר, הוא אומר גם לעניין של דיבור. אבל דיבר מעניין שהרמב"ן הולך בקו מאוד מעניין, כשהרמב"ן מדבר בפרשת כי תצא, הרמב"ן מדבר על בן סורר ומורה, איננו שומע בקולנו זולל וסובה, שואל הרמב"ן, איפה יש לך איסור? מה האיסור לסבול ולסבור? אז הוא זולל וסובה, אז מה קרה? אתה אוכל חצי פיתה עם חומוס מספיק לך, הוא צריך שלוש לאפות מלאות, מה קרה? למה זולל וסובה? כל אחד אוכל לפי השואב אבק שלו, כמה שנכנס, אתה מספיק לך כזה, והוא בן פורת יוסף, הכל בסדר. כותב שם הרמב"ן, והנה ישנו שני עונשים, האחד שהוא מקלה אביו ואמו וממרה בהם, והשני שהוא זולל וסובה, ועובר על מה שנסתבינו קדושים תהיו, ונסתבינו לדעת את השם בכל דרכינו, וזולל וסובה לא ידע דרך השם. אם אתה האוכל שלך, זה המרכז של החיים שלך, אתה לא מחובר לקדוש ברוך הוא. וכן, ישמור פיו ולשונו, מתגאל בריבוי האכילה הגסה, ומן הדיבור הנמאס, כעניין שהזכיר הכתוב, וכל פה דובר נבלה, ויקדש עצמו עד שיגיע לפרישות, כמו שאמרו על רבי חייא שלא סך שיחה בטלה מימיו, ויקדש עצמו מן היין במיעוטו, כמו שקורא הכתוב את הנזיר שלא שותה יין, איך קוראים לו? נזר אלוקיו על ראשו ונקרא קדוש, ויזכור הנזירות ויזכור הנזכרות ממנו בתורה, מה קרה לנוח ששתה ומה קרה ללוט ששתה. אז תגיד לי את הכל כשר, אומר כשרון כשר, אבל קדש עצמך במותר לך. יוצא שהרמב"ן אומר שמה הכוונה, קדושים תהיו, אין הכוונה בקדושים תהיו פרישות מן העריות, למרות שזה ענף מהענפים האלה, כי הרמב"ן ממשיך לדבר על זה, זה תוספת של קדושה, אבל העיקר הוא אומר להיות בפרישות, ממה להיות בפרישות? גם במאכל וגם בדיבור. אני רוצה לצרף לזה רבותיי בעל התניא. יש בעל התניא כמדומני, אני חושב, בפרק מ' אני חושב, לא השתקלתי בו היום, כותב בעל התניא, שיש שלושה סוגים של אכילה. יש אכילה שנקראת אכילת מצווה, יש אכילה שנקראת אכילת איסור, ויש אכילה ששייכת לקליפת נוגה. כך כותב בעל התניא בהרחבה גדולה, אני לא רוצה להיכנס להסביר עכשיו מה זה נוגה, אבל מעניין שמספר הפסוקים בפרשה, כמה הם? כמה? מה הגימטריה של זה? נוגה. אז הגימטריה של הפרשה היא נוגה, זה מעניין שזה מתחבר ביחד. טוב, מה שאנחנו רוצים להוציא מכאן, כותב בעל התניא, יש אכילה של היתר, אכילה של מצווה, זו אכילה שלא מבהמת, מה שאתה אוכל אתה לא מתבהם. איזה אכילה זה? שבת, יום טוב, ברית מילה, סיומים, פדיון הבן, זה אכילה של מצווה, מה שתאכל אתה לא מתבהם. אתה לא מתבהם, שבת אתה אוכל נשמה יתרה, אף על פי שביום חול אתה אוכל משהו, אבל שבת מביא לך חמין וחמינדות, ובעיקר עכשיו שהכל נטחן אחרי פסח, יש בזה הנאה מיוחדת, אז בעזרת השם, מה שאתה אוכל בשבת אתה לא מתבהם. יש אכילה של איסור, בשר וחלב, אורלה, טבל, שמיטה, כל הדברים שאתה אוכל, דברים של... כל מה שאתה אוכל בדברים שהם אסורים, זה דברים מה שאתה נוגע בדברים אסורים, זה אכילת איסור. יש אכילה שהיא אכילת אמצע, היא לא אסורה ולא מותרת. קוראים לזה קליפת נוגה. קליפת נוגה, בלי להיכנס לזה, זה קליפה שאתה יכול למשוך אותה גם לקדושה, ואתה יכול להפוך אותה לטומאה. זה תלוי בידיים שלך, מה אתה בדיוק עושה. זה נקרא קליפת נוגה. מה? כל השם הזה נוגה. איפה השם הזה? זה כתוב שם ש... יש שם ארבע דברים. יש שם רוח ויש שם אש וזה, וגם אחרי זה בא נוגה. זה מופיע שם בארבע... ביחזקאל, כן.
אז יש שם ארבע, וזה אחד מהם זה נוגה. ונוגה הזה, זה נקרא קליפה, שהיא הקליפה שאתה יכול לסובב אותה לכל כיוון אפשרי. זה קשור גם לברית מילה, יש ארבע קליפות סביב העורלה, ויש הקליפה שאינה נוגה. טוב, דברים גבוהים שקשורים לקבלה, אני לא נכנס לזה, א' כל בגלל שאני לא מבין, ושניים כי אני לא יודע, ושלוש בגלל שזה מה שכתוב, ואני מכיר רק מה שכתוב. חוץ מזה, מלמדים אותנו רבותינו שזה היסוד הגדול, שאתה יכול למשוך את זה לכל כיוון. למה הכוונה? גמרת ארוחת בוקר, ברוך השם, ארוחת בוקר אתה אוכל, מצווה לאכול, חייבים לאכול ארוחת בוקר. מה ארוחת בוקר? אתה אדם בריא, ברוך השם, נטלת ידיים, אכלת שתי פרוסות לחם, וברוך השם גם חביתה אכלת, וגם סלט אכלת, וגם ברוך השם גבינה, וגמרת וכוס קפה, וברוך השם הכל בסדר גמור. גמרת, עד שמונה התחלת בשמונה, שמונה ועשרה גמרת לאכול, שמונה וחצי, 20 דקות ברכת המזון, ואחרי זה בשמונה וחצי אתה הולך לכולל, ואתה מגיע לכולל, ברוך השם, ומתחיל ללמוד. יופי. עכשיו, מתי צהריים? צהריים, מתי אתה אוכל? אם אכלת בשמונה, מתי צהריים? בשתיים, אתה בא הביתה. אחד וחצי נגמר הכולל. מנחה באחד ורבע, אחד וחצי נגמר, אתה בא הביתה. שתיים, ארוחת צהריים. יופי. אבל ישנם מקומות שיש מה שנקרא, יש אנשים שדואגים לנשמות. אתם מכירים את זה? יש אנשים שכל 5 דקות אוכלים משהו. יש מקומות שאתה נמצא מושר שיעור, ואתה רואה אנשים בן פורת יוסף אוכלים כל 5 דקות. מזל בת פורטונה, אברהם בן יחזקאל. כל רגע אחד מביא לך ביסקוויטים, אחד ואפלים, אחד בייגלה, אחד מביא לך פופקורן, ואתה רואה את אנשים, תוך כדי השיעור, עושים לך אימונים על חזקאל בן אברהם, הוא נכנס. ברוך השם, מכניסים את הנשמות בן פורת יוסף על האמצע, תוך כדי השיעור. אחד בייגלה, אחד במבה, אחד ביסלי, ברוך השם, עכשיו אחרי זה פסח, מביא לך בורקס שלם, לא רק סומסום. ואתה רואה בן פורת יוסף כל רבע שעה, כמו פגים, אוכלים כל 5 דקות, אוכלים, זה ברכה, תעשה ברכות, זה דבר טוב מאוד. אמרתי פעם אחת באיזה בית כנסת אחד, שם מביאים כל 5 דקות משהו, אמרתם, אתם רוצים לשמות? יש לי דבר הרבה יותר זול, הרבה יותר נעים, הרבה יותר טעים, למה זה צריך לעבור דרך הפה ולא דרך האף? אמרו לי, מה, זונדה? אמרתי לו, למה זונדה? בורא מיני בסמים, עצה בסמים, עשווה בסמים, תעבירו 3 סוגים, יריחו. יריחו, זה נחמה בת פורטנה, זה חזקאל בן חזרם, כל ריח אחד יהיה נשמה של מישהו אחר, למה זה חייב לעבוד דרך הפה הברכות, לא יכול לעבוד דרך האף הברכות, גם לא מחלות ולא שום דבר, בשביל מה אתה צריך את זה? נו, אבל יש כאלה שכל הזמן רוצים לזכות אותך. אם אתה לא צריך את האכילה הזאת, זה לקיחת הנוגה לטומאה. זה לקיחת הנוגה לטומאה. אתה צריך את האכילה הזאת, זה לקיחת הנוגה לקדושה. זה מה שצריך. השאלה הזה כבר תלוי בך. אם אתה מרגיש שאתה צריך את זה, כגון, קמת אני יודע מהשינה, אתה מרגיש עייף, אתה הולך לתת שיעור, אין לך כוח, אז מה? אז יש תמר, אתה רוצה תמר, אתה לוקח 2 תמרים, מברך עליהם בורא פרי העץ, מקבל אנרגיה בגוף, אוכל את התמרים האלה, מג'הול, אתה אוכל אותו, ברוך השם המחי, נכנס, מה עשית? אותו דבר, לקחת את האכילה הזאת, בשביל מה? לקדושה. אבל מה, אתה קמת מהשינה, אתה ברוך השם עייף, אומר, או, יש ביסלי! אחרי פסח, נטחן אחרי פסח, נופן ברוך השם, אוכל ביסלי אחד, יש אחד בטעם בצל, אחד בטעם פיצה, אחד בטעם ברביקיו, וצריך שאוך השם לנסות את 3 בן פורת יוסף תחת אותו ברכה, כי על השאלה כמה זה על המחיה, 3 זה בטוח על המחיה לכל הדעות. מה זה האכילה הזאת? שמה אתה צריך את זה? מה זה בשמה אתה צריך? אין לזה שום תועלת. אז מה, לקחת את הנוגה, אכילה שהיא קשרה למהדרין, בהכשר הכי טוב, הכי טעים, הכל בסדר, גם נמכר לגוי כהלכתו, או נעשה אחרי פסח, הכל בסדר גמור. מה האכילה הזאת? סתם אכילה לשם אכילה, פרסריי לשם פרסריי. לקיחת הנוגה לטומאה. זה הכוונה. רבותיי, הרב שטיימן זכר צדיק לברכה, שהלך מאיתנו לפני 1.5 שנים. הרב שטיימן מעולם לא אכל עוגה. 104 שנים, לא עוגה ולא קיגל. לא עוגה ולא קיגל. בירך מזונות, אכל כל יום דייסה, אבל לא אכל עוגה. ונכד שלו שאל אותו, סבא, בחיים שלך לא אכלת עוגה? אני לא זוכר, כנראה שלא אכלתי עוגה. נו, מה השקט הזה? זה דממה כאילו שאתם באמת לא אוכלים עוגות. אתם מושגים לאכול דבר כזה? אין לנו רשות להשתמש בהם, אלא לראותם בלבד. אמר לי הנכד שלו היום, הסבא אמר לי, שלוי שאוב או יש נזיקין, הקמח, השמן והסוכר, וכולו איתנו בעוגות. ככה אמר לי הסבא שלי. נו,
רבותיי, יש לכם מושגים, 104 שנים, מה בן אדם הכניס לפה? מה אתה אמר? חבר'ה, עכשיו יש בורקס נתחן אחרי פסח. לא תאכל איזה משולש אחד עם גבינה טרי, מה קרה? אחד הזה, על המחיה עם הקפה של הערב, מה קרה? לא דיברתי על אוגה באורך של קילומטר שאתה מיישר אותה עד שהיא נגמרת. לא, דיברתי משולש אחד, משולש ברמודה אחד, קטן כזה. מה קרה? איזה מזונות, נראה אם המחירה הייתה כדין, אם יש איזה טעם של גוי או לא, תן משהו. שום דבר לא, לא נוגע באוגות, אין מן לחרשמה, אתה רעב? תול ידיים, תאכל לחם. אתה לא רעב, אז בשביל מה אתה מחרצץ את זה? זה לקיחת הנוגה לטומאה, זה הפשטו. האכילה בלי שום תועלת, אין לזה שום מעמד, של מה? אותו דבר רבותיי, יש אחד אמר לי, הוא אוכל כל יום שניצלים קדושים, כך הוא אמר לי, שניצלים קדושים? אמר, כן קדושים, מה הם קדושים? הוא אומר, השניצל שאני אוכל בערב, הוא אומר, בבוקר היה בברית, בתחי צהריים היה פדיון הבן, בערב בחתונה, ושם זה קדוש, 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 זה התקדש בשלוש קדושות, ברוך השם, הוא אוכל אותם בערב בסייעתא דשמיא, כי הם איזה קדוש, קדוש, קדוש. נו, רבותיי, זה באכילה, מה קורה בדיבור? יש דיבור של קדושה. מה זה דיבור של קדושה? תורה, תפילה, תהילים, משניות, זה דיבור של קדושה. אבל יש דיבור של טומאה. מה זה דיבור של טומאה? לשון הרע, רכילות, שקרים, זה לרשום של טומאה. אבל יש דיבור של נוגה. מה זה דיבור של נוגה? נוגה פשטו, זה באמצע. אתה רוצה, אם אתה לוקח את אותם מילים לשמח מישהו, לקחת אותו אל הקדושה. סתם דיברת בדיחה, אין לה שום תועלת, נכון? אתה מספר למישהו בדיחה, אז אם זה סתם, כי עומד לך על הפה שהוא יצחק, אז סתם, אין לזה שום תועלת, סתם מספר בדיחה. אבל אם אתה בא למישהו, אתה רוצה לשמח אותו, שוכב בבית חולים, אז יש אנשים, במה אתה משמח אותו? אומר לו דבר תורה, אז הוא שמח. יש אחד שאתה בא אליו, הוא לא מכיר דבר תורה. אתה אומר לו פרשת שבוע, הפרשה היחידה שהוא מכיר זה או פרשת בזק או פרשת הסוללות. זה שני הדברים, שני פרשיות שהוא מכיר, מה שהוא מכיר בתקופה האחרונה. אז מה תדבר איתו? אין לך מה לדבר איתו. אז מה אתה אומר לו, בוא אספר לך איזה בדיחה טובה. אתה אומר לו בדיחה, הוא צוחק, מה אתה מקיים בזה? חכלילי עיניים מיין ולבן שיניים מחלב. אתה מספר לו איזה משהו, הוא צוחק, אתה מצחיק אותו. אז לקחת את אותו בדיחה, שאם אתה מספר אותה סתם באמצע היום למישהו בלי שום תועלת, זה לקחת אותו לטומאה, לקחת את זה לדבר לשמח בן אדם, לקחת את זה לקדושה, אז זה הדבר קדושים תהיו. אתה לא צריך, אתה יכול לאכול, אתה יכול לדבר, אתה יכול לעשות הכל, אבל תשתמש בזה בקדושה. אתה יכול לאכול את הכל, אבל תראה אם אתה צריך את זה. למה דברים שאתה אוכל אותם בלי שום תועלת, מה תועלת יש לגוף הזה? אני לא מדבר על מה שנאמר מרבה בשר בברימה, תראו מי שמדבר עליכם, אבל בכל אופן, באופן עקרוני, אומרים לנו רבותינו, תלמד מה אתה אוכל, אל תאכל סתם דברים, אתה לא צריך את זה, אל תכניס את זה לפה, בשביל מה אתה אוכל את זה. אלה הדברים שאומר לנו כאן הרמב"ן. אומר הרמב"ן, כשהתורה אומרת קדושים תהיו, למה התורה מתכוונת קדושים תהיו? היא מתכוונת, רבותיי, תאכלו מה שאתם צריכים, תאכלו מה שאתם, ותברו מה שאתם צריכים, אבל תדעו להעביר את הדברים אל הקדושה. בא הספר דעת שרגא, לגאון רבי שרגא גרוסברד, ועומד על הערה נפלאה. אומר רבי שרגא גרוסברד, לכאורה הדבר הזה, הציווי הזה של קדושים תהיו, זה ציווי למעלה מההשגה שלנו. למה למעלה מההשגה שלנו? כי כל מי שפותח את הגמרא במסכת עבודה זרה, מביאה הגמרא את הסדר איך מגיעים לקדושה. תורה מביאה על ידי זהירות, וזהירות לפרישות, ופרישות לנקיות, ונקיות. יש סדר עד שאתה מגיע לקדושה. תגיד, אתה אומר קדושים תהיו, דבר אל כל הדת ישראל, אז מי אתה מדבר? אתה מדבר איתי על אנשים מכל החזון איש? על מה אתה מדבר איתי? אנשים מישיבת שער השמיים? אתה מדבר לכל הדת לישראל, אז מה זה? קדושים תהיו? תורה, זהירות, פרישות, מאיפה אתה? מה אתה רוצה מהחיים שלנו? לאיפה? אתה יכול לדבר עם אדם פשוט, דבר אל כל הדת לישראל? הציווי הזה הוא לא לקריית ספר ולמודיעין עילית ולבני ברק ולירושלים. למי התורה מדברת? מדברת ברוך השם לכל עם ישראל. כולם נמצאים שם. כולם משה רבינו? על מי אתה מדבר? אומר הספר דעת שרגא, לא לזה התכוון הכתוב. הכתוב התכוון לדבר אחד. מה שאתה עושה, תעשה בקדושה. זה מה שהתורה אמרה. היא לא מדברת על סולם ערכים של רבי פנחס בן יאיר. זה יחידים. התורה לא מדברת על זה בכלל. על מה התורה מדברת? מה שאתה כן עושה, תעשה בקדושה. למה הכוונה? אומרת המשנה, מסכת ברכות, מסכת סליחה, משנה, מסכת אבות. מתחילים בעזרת השם, מסכת אבות השבת. רבותיי, מה אתה עושה? שלושה שאכלו על שולחן אחד. ולא אמרו עליו דברי תורה, כי לא אכלו, מזבחי מתים. שולחן אחד, שלושה אוכלים, השולחן לידך, אותו אוכל. אותו דג, אותו מרק, אותו בשר, הכל אותו דבר.
זה האכילה של זבחי מתים, וזה אכלו משולחנו של מקום. מה ההבדל? מה ההבדל? לקחת את כל האוכל הזה לנוגה של הטומאה. איך? אם לא אמרת עליו דברי תורה, אמרת על השולחן הזה דברי תורה, מה עשת? לקחת את כל האוכל למה? לנוגה זה קדושה. מה ההבדל ביניהם? אומר הספר דעת שרגע, תעשה את כל הפעולות שאתה עושה, לא אמרת לך לא לעשות, את כל הפעולות שאתה עושה, תעשה אותם, אבל תרומם אותם בקדושה. כל דבר, אתה מתפלל, אתה יכול להתרומם בקדושה בסנטימטר. איך תתרומם בסנטימטר? תצא דקה יותר מאוחר ממה שיצאת עד עכשיו בית הכנסת. דקה יותר מאוחר, תוספת של קדושה. תבוא דקה יותר מוקדם, קיבלת תוספת של קדושה. האכילה שלך תהיה פחות מבהמת, תאכל את זה בצורה יותר תרבותית, זה כבר נקרא רגע של קדושה. כל דבר שאתה עושה בתוספת, אתה עושה פעולה מסוימת, אתה מלבין שיניים לחברך, אתה יכול לעשות את זה בתוספת קדושה. כל דבר שאתה מונע את עצמך, אתה מפריש את עצמך מהנהגה קודמת שלך, אתה עושה את זה, אתה מוסיף עליך קדושה. אלה הדברים שאומר הספר דעת שרגע. ואני רוצה ללכת לכיוון נוסף, והכיוון הנוסף הזה שנאמר עכשיו הוא יהיה פתיח לקראת השיעור בשבוע הבא. ישנו רעיון מצד אחד מפעים ממש, ומצד שני עושה הפיכה בכל מערכת החשיבה שלנו לגבי העבודת האדם בעולם הזה. הרעיון שאני אומר לכם עכשיו לקוח מספר שנקרא שערי יושר. שערי יושר זה ספר שחיבר אותו רבי שמעון שקופ, ראש ישיבת גרודנה בליטא. בספר שלו, שערי יושר, בהתחלה הוא פותח בשאלה, מה פירוש הדבר קדושים תהיו? מה זה קדושים תהיו, פרושים תהיו? שואלים חז"ל במדרש שם, בויקרא רבה, פרשה כ"ד, יכול כמוני? הייתי אומר, אולי קדושים תהיו, תהיה קדוש כמו שאני. תלמוד לומר, אני השם אלוקיכם, קדושתי למעלה מקדושתכם. אלה הדברים שכתוב במדרש ילקוט, מדרש רבה פרשת השבוע. מה פירוש הדבר יכול כמוני? אתה יכול להיות קדוש כמו הקדוש ברוך הוא? אתה יכול להיות קדוש כמו הקדוש ברוך הוא? למאן דאמר פרושים מן העריות, מה זה שייך לקדוש ברוך הוא? למאן דאמר קדש עצמך במותר לך, זה קשור לקדוש ברוך הוא? מה זה יכול כמוני? אז יש רעיון של השפה סמס, הוא נושא בפני עצמו, יכול כמוני, תלמוד לומר, קדושתי למעלה מקדושתכם. הקדושה שלי שאני קדוש, ממה אני קדוש? מזה שאתם קדושים. קדושתי למעלה, זה שאני למעלה קדוש זה מקדושתכם. כי ככל שאתם יותר קדושים, אתם מעצימים את כוח הקדושה של מעלה. שפת אמת. זהו, עד כאן, עד כאן הדברים שאומר השפת אמת. בא הספר שנקרא רב שמעון שקופ בשערי יושר ומציב שאלה נפלאה. רבותיי, אני רוצה לעמוד על השאלה שלו וקצת בשבוע הבא נרחיב בזה בעזרת השם. ישנה גמרא יפהפייה מזעזעת במסכת תענית בדף כ"א. מספרת הגמרא, אמרו עליו על רבי נחום איש גמזו, אחד הרבים של רבי עקיבא, שהיה סומה משתי עיניו, גידה משתי ידיו, קיטע משתי רגליו, וכל גופו מלא שכין, והיה מוטל בבית רעוע, ורגלי מיטתו מונחים בספלים של מים, כדי שלא יעלו עליו נמלים. אתם יכולים לתאר לעצמכם צורה של תן הקדוש בישראל, בלי ידיים, בלי רגליים, בלי עיניים, וגוף מלא בשכין, שהשכין הזה מושך נמלים למעלה, וכדי שלא יתאפסו על הרגליים של המיטה, אז מה עושים? שמים גיגיות עם מים. אתם תארים לעצמכם איך נראית הדמות של רבי נחום איש גמזו. פלא פלאים, אלוקים יצילנו. פעם אחת הייתה מיטתו מוטלת בבית רעוע. אני לא יודע מה זה פעם אחת, אם היה איזו תקופה קצרה בבית הזה, אינני יודע. ביקשו תלמידיו לפנות את מיטתו, ואחר כך לפנות את הכלים. התלמידים שלו רצו לשדרג אותו ולהעביר אותו מהבית הרעוע הזה לבית יותר נורמטיבי, אולי בית עם מעלית. אמר להם, פנו את הכלים ואחר כך פנו את מיטתי. תוציאו קודם את הארונות, תוציאו את השולחן והכיסאות, תוציאו את הכל, אחר כך תפנו את מיטתי. שמובטח לכם שכל זמן שאני בבית, אין הבית נופל.
אני מובטח שכל זמן שאני פה אין הבית נופל. נו כבר מהירים, אמר שוב ועוד, איך מותר לעשות את זה? הרי הגמרא אומרת שאסור לאדם להיות במקום שסכנה, שמה? אין עושים לו נס, ואם עושים לו נס, מקים לו מזכויותיו. נו, אז צריך לדעת מה התשובה הזה. יכול להיות שהוא היה גר בבית הזה לפני שהוא היה רעוע, אז מילא הוא כבר היה גר שם, רק פתאום היה איזה רעידת אדמה, וזה התחיל להיות רעוע. נו, אז קודם כל זה עמד, אז זה כבר ממשיך את הנס שהיה בהתחלה, שזה לא קרס עליו. טוב, נושאים שמדברים עליו שם המפרשים. טוב, רבותיי, ראיתי בעיון יעקב, הוא אומר שהסיבה שהוא אמר שהוא לא מפחד, בגלל שהיה לו המון איסורים, ובזכות האיסורים זה עמד. אז מילא, לא מנקים לו מהזכויות, כי אז זה שהבניין הזה עמד, זה בזכות האיסורים שהיה לו. אמר להם, רבותיי, פנו את הכלים ואחר כך פנו את מיטתי, שמובטח לכם, שכל זמן שאני בבית, אין הבית נופל. פינו את הכלים, ואחר כך פינו את מיטתו, ומה קרה? ונפל הבית. אמרו לו תלמידיו, רבי, ומאחר שצדיק גמור, אתה למה עלת לך כך? אם אתה כזה צדיק גמור, שהבית הזה עומד כיוון שאתה נמצא בתוכו, וברגע שאתה בחוץ כל הבית מתרסק, איך יכול להיות אתה בלי ידיים, בלי רגליים? לא נולדת ככה. איך יכול להיות בלי ידיים, בלי רגליים, עיוור, וכל הגוף שלך מלא שחין? מה זה? אמר להם, בניי, אני גרמתי לעצמי. שפעם אחת הייתי מהלך בדרך לבית חמי, פעם אחת הוא הלך לשבר שלו, והיה עם מסוי ג' חמורים, אחד של מאכל, אחד של משתה ואחד של מיני מגדים. מה כתוב כאן רבותיי? שאתה בא לשבר שלך, אתה צריך להביא איתך שלושה חמורים, אחד עם אוכל, אחד עם שתייה, אחד עם המתקים. לא כמו שעושים היום, באים כולם עם שלושה חמורים בלי כלום ויוצאים מהבית שלך עם שלושה חמורים, אחד של מאכל, אחד של משתה ואחד של מיני מגדים, או לחילופין תן את הכרטיס אשראי ואנחנו נמלא. זה השתנו התוואים, פעם לא הדברים כאלה. מה היה פעם? אין דברים כאלה. פעם אחת מה היו עושים? היית בא לשבר שלך לבקר, מה היית מביא? היית מביא דברים טובים, זה מה שכתוב כאן, יפה. מה קרה? היה אני אחד, בא אני אחד ועמד לי בדרך, בא אני אחד, אמר לי בדרך, ואמר לי, רבי פרנסני. אמרתי לו, אמתן עד שאפרוק מן החמור. לא הספקתי לפרוק מן החמור עד שיצא נשמתו. רבותיי, שמעתם? הגיע מצב כזה, בא, אני אומר, תן לי משהו לאכול. אמר, חכה רגע, אני יורד מהחמור, אני אביא לך משהו. לא הספקתי לקפוץ מהחמור ולפרוק את הסחורה, הוא מת. הלכתי ונפלתי על פניו. ואמרתי, עיניי שלוחסו על עיניך, יסומו. ידיי שלוחסו על ידיך, יתגדמו. רגליי שלוחסו על רגליך, יתקטו. ולא נתקררה דעתי, עד שאמרתי שכל גופי יהיה מלא שחין. אמרו לו, אוי לנו שראינוך בכך. אמר להם, אוי לי אם לא ראיתוני בכך. רבותיי, אני לא מבין, מה הוא עשה? מה הוא עשה, הצדיק הגדול הזה, נחום איש גמזו? מה הוא עשה שמגיע לו להיות בלי עיניים, בלי ידיים, בלי רגליים, וכל הגוף שלו מלא שחין? מה הוא עשה? הוא רצח מישהו? מה הוא עשה? הוא אמר, אמתן רגע עד שפסוק מהחמור. מה אמר לו? לא רוצה לתת לך. גם אם הוא אמר לא רוצה לתת לך, אז מה? אז אתה מאשים אותו ברצח? הוא עושה, דבר ראשון למדנו, זה לא עונש מהשמיים. אלא מה? הוא ביקש את זה. זו בקשה שלו. הוא ביקש את העונש הזה. הוא בראש דבר, אמר, הקדוש ברוך הוא מבקש ממך. הקדוש ברוך הוא רצון ירב יעשה, ועשה לו את זה. אז הדבר הזה מאוד קשה להבנה. בא בן יהוידע, ואומר, זה שאני לא הראיתי במבט שלי, שמדובר באחד שיש לו מתקפה של בולמוס, זאת אומרת, אדם כזה שאומר, תן לי לאכול, ואני לא על הרגע נותן לו לאכול, פירוש הדבר שהבן אדם הזה היה במתקפת בולמוס. הייתי צריך להסתכל יותר טוב בעיניים שלו, לראות יותר טוב את העיניים. אם אתה רואה את העיניים שלו במצב הזה, הייתי צריך לזנק יותר מהר מהחמור. אז הרגליים שלו קפצו מהר מדי. הייתי צריך, מה שנקרא, במהירות לקרוע את השקית. פירוש דבר אומר, אני לא קראתי את השקית במהירות, גם לא קפצתי מהר מהחמור, וגם לא הסתכלתי לו טוב בתוך העיניים, זה לא בולמוס. היות ולא עשיתי הזה, אז עיניי שלא חסו על עיניך, יסומו. ידיי שלא חסו על ידיך, יגדמו. ורגליי שלא חסו על רגליך, יתקטו. יופי, עד כאן. בא הירושלמי, ואומר קצת אחרת. אומר הירושלמי, הוא לא אמר לו המתן עד שאפרוק מן החמור. הוא אמר לו המתן עד שאשוב מבית חמי. אני הולך לשבר שלי, אני אחזור, אני אטפל בך. וכשחזר, מצא אותו מת. כאן כבר מה שנקרא,
יש כאן משהו, אני לא יודע אם העונש הוא שני ידיים, שתי רגליים, וכל גופים על השכין, אבל בכל אופן, יש כבר משהו שאפשר להבין ממה שנעשה כאן. אמר חכה, אני הולך לשבר שלי, אני אגמור, אני אטפל בך. אז כאן יש איזה סוג של תביעה על עצמו. הוא קבע את ה... אמרו לו תלמידיו, אוי לנו שראינוך בכך. מה, לא הבנתי. למה אוי לנו? אדרבה. טוב, מה שאומרי, בריך רחמונה, מה כתוב בגמרא? בריך רחמונה שמה? שגרם לו את העונש, איפה? בעולם הזה. אז מה אתה אומר? אוי. אומרים המפרשים, אמרו התלמידים, אם אנחנו למדנו מרבא כזה, שהרבא הזה, על עבירה כזאת קטנה, על עבירה כזאת, שאמר המתנת שאפרוק מן החמור, הבין שהעונש הוא, להוריד ידיים ורגליים וכל הגוף מלא שכין, תארה לעצמך מה יתבעו מאיתנו בשמיים. אם הוא ככה תובע מעצמו, אגידו, אם הרבא שלכם ככה, איפה אתם? אמרו, אוי לנו שראינוך בכך. אמר להם, אוי לי, אם לא ראיתוני בכך. עד כאן הדברים. בא רב שמעון שקופ ושואל שאלה, על מה העונש הזה? על מה העונש? בלי ידיים, בלי רגליים, מה קרה פה? מה העונש? טוב, בא רב שמעון שקופ ואומר תירוץ, רבותיי, התירוץ הוא מרב סניגרה, פלאי פלאות. אומר רבי שמעון שקופ, אני מקריא את הדברים שלו בפנים. ונראה לעניות דעתי, שבמצווה זו כלול כל יסוד ושורש מגמת תכלית חיינו. שהקדוש ברוך הוא אומר, קדושים תהיו, במצווה הזאת מופיע תכלית של החיים שלנו. שמה? שיהיה כל עבודותינו ועמלינו תמיד מוקדשים לטובת הכלל. שלא נשתמש בשום מעשה ותנועה, הנאה ותענוג, שלא יהיה בזה איזה עניין לטובת זולתנו. שמעתם מה הוא אומר? אדם בשביל מה נברא? כותב רבי חיים מוולוז'ין בספר נפש החיים בהקדמה. אתה יודע למה אדם נברא? לא נברא האדם אלא להועיל לאחרים. לאדם יש תפקיד אחד, לעזור לאחרים, בשביל זה הוא נמצא כאן. והנה כשהאדם מיישר הליכותיו ושואף שתמיד יודרך דרכי חייו מוקדשים לכלל, אז כל מה שעושה גם לעצמו להבראת גופו ונפשו, הוא מתייחס אל מצוות הקדושה, שעל ידי זה יטיב גם לרבים, שבטובתו לעצמו מיטיב עם אחרים הרבים הצריכים לו. אבל אם הוא נהנה הנאה מן המותרות, שאינם דרושות לעברות גופו ונפשו, הנאה זו היא נגד הקדושה, שבזה הוא מיטיב לעצמו לרגע, לפי דמיונו וזולתו, אין שום תועלת. אתה עושה דבר לעצמך, בלי שלשני יש תועלת. אז אם זה נועד בשביל הגוף שלך שתוכל לעזור לאחרים, אז יש איזה תועלת. אבל אם אתה עושה את זה בלי שיהיה עזרה לאחרים, אין בזה תועלת. אם ככה רבותיי למדנו, בשביל מה נברא האדם? בשביל לא יהיה לאחריני. אלה הדברים שכתובים כאן. הבנו? קדושים תהיו, פירוש הדבר. מה זה קדושים תהיו? מופרשים תהיו. תפרישו את עצמכם מעיסוק בעצמכם ותעסקו באחרים. אתה קם בבוקר, מה המחשבה שלך? אני מכיר בן אדם שנמצא בצרה מבחינת חובות, אני היום לוקח לטפל בזה. אתה קם למחרת, אני מכיר מישהו שעכשיו מחתן ילד, הוא נמצא במצוקה, אני הולך לטפל בזה. אני מכיר אחד שיש לו מצוקה רפואית, אני הולך לטפל בזה. אז מה זה קדושים תהיו? תפרישו את עצמכם מעצמכם ותהיו עסקים באחרים. זה קדושים תהיו. אומר רב שמעון שקופ, עכשיו אתה מבין מה פירוש הדבר יכול כמוני? שמה תאמר, הנה, הקדוש ברוך הוא מה עושה כל היום? מה הקדוש ברוך הוא עושה כל היום? מזווק זיווגים, דואג לפרנסה, מקרני רעמים, עד ביצי כנים, דואג לכולם, לכל העולם. יכול שמה? יכול כמוני. תגיד, אני גם יכול. אני אטפל גם בארצות הברית, וגם בוונצואלה, וגם בהודו, וגם בפנמה, וגם באיטליה, וגם ברומא, וגם בפולין. אני אדאג לכל היהודים, בכל העולם. יכול כמוני? קדושתי למעלה מדושכם. מה שאני יכול לעשות, אתה לא יכול לעשות. אתה יכול לעשות נקודתית, אצלך בבניין, אצלך בבית כנסת, אצלך בשכונה, זה אתה יכול לעשות, אתה לא יכול להתפרס, אתה פה, אתה לא יכול להתפרס על ניו יורק, אתה לא יכול להתפרס על אופקים ולא על קריית ספר. אלה בקריית ספר שידאגו לקריית ספר, אלה שבני ברק ידאגו לבני ברק. אז מה זה קדושים תהיו? תפריש את עצמך מעצמך ותהיה מוקדש לטובת הכלל. אז מי נקרא קדושים תהיו? הרב פירר נקרא קדושים תהיו. הרב חנניה צ'ולק נקרא קדושים תהיו, הרב שפרינצלט, קופת העיר זה קדושים תהיו. למה?
כי החיים שלהם כל היום במחשבה, מה לעשות לאחרים? מה להוסיף עוד לעזור? מה לעזור לחולים? ומה לעזור לבריאים? ומה לעזור לעניים? אז ראש ישיבה שדואג לתלמידים שלו, אז מחנך שהולך בבוקר לדאוג לילדים שידעו תורה, זה קדושים תהיו, אני מפריש את עצמי מעצמי ודואג לצורכי הכלל, זה קדושים תהיו. רבותיי, הנושא הזה הוא ארוך מאוד, אבל סוגר עם זה רב שמעון שקופ, עכשיו אתה מבין למה הוא אמר, ידי שלא חסו על ידיך, רגלי שלא חסו, יש יהודי שצריך עזרה. אז יש כאלה שאומרים, אם היה בן אדם שחושב על אחרים, הוא לא שם את הכל על החמור, הוא משאיר סנדוויץ' בכיס. יש סנדוויץ' בכיס, אולי מישהו יבוא, והוא צריך מיד לאכול, תחשוב על השני, שתמיד יהיה לך סנדוויץ' בכיס. אם אתה חושב על הזולת, למה לא חשבת עליו? אומר רב שמעון שקופ, אמר נחום משגם זו. אם אני לא עושה את התפקיד שלי, ולא דואג לצורכי הכלל, ולא דאגתי לעיניים של העני הזה, אני לא צריך לא ידיים, ולא רגליים, ולא עיניים. כי כל מה שהקדוש ברוך הוא נותן לי זה בשביל לעזור לאחרים. ואם אני לא עוזר לאחרים, אין לזה זכות קיום. לא לידיים ולא לרגליים ולא לעיניים. דבר נורא שכותב רב שמעון שקופ בהבנת העניין. אבל הוא ממשיך ואומר, תדע לך, באותו רגע שאתה עושה את זה, הקדוש ברוך הוא נותן לך בכפל כפליים. אם אתה הולך ואתה מקדיש את עצמך לטובת הכלל, עשר בשביל שתתעשר. אם אתה נותן לכלל, תקבל בכפל כפליים. זה לא רק בממון, רבותיי. זה נוגע לא רק לממון, זה נוגע גם לעניינים רוחניים. מה שאתה נותן לכלל, תקבל בחזרה, אומר רב שמעון שקופ. ומתלמידיי, יותר מכולם. מה יותר מדי? זה שאני מקדיש למען התלמידים שלי, אני לומד מסכת ברכות. אני כבר, ברוך השם, לומד עירובין, לומד וקצין, לומד מכשירין. אני עכשיו לומד את התלמידים שלי. ומתלמידיי, יותר מכולם. אם אתה מקדיש למען הכלל, הקדוש ברוך הוא עשר שתתעשר גם בגשמיות וגם ברוחניות. מה שאתה נותן לזולת תקבל בחזרה. רבותי, אני רוצה רק לקחת נקודה אחת, ובזה בעזרת השם נמשיך בשבוע הבא. אני רק רוצה לקחת דוגמה אחת בלבד. רבותי, אהרון הכהן. אהרון הכהן. מה זה אהרון הכהן? אהרון הכהן, האיש שתעשו חשבון, כמה הוא הקדיש מחייו למען הכלל. למה אני בחרתי דווקא את אהרון הכהן? כיוון שאהרון הכהן עליו נאמר ויבדל השם להקדישו, מה? מה כתוב בפסוק? ויבדל אהרון להקדישו? קודש קודשים. אז אהרון נקרא קודש הקודשים. למה הוא נקרא קודש הקודשים? ודאי הוא כהן, הוא כהן גדול, ודאי הכל נכון. חשבתי להטמיע השבוע, אבל אני מקווה שאני לא טועה. רבותיי, אהרון הכהן אומר את המשנה באבות, מה היה? אוהב שלום ורודף שלום, אוהב את הבריאות ומקרבן לתורה. אהרון הכהן עשה שלום בית בן פורת יוסף, עשה שלום בין אחים, ניגש לאחד, אמר לו, שמעתי שאתה מקוסח עם, מאיפה אתה יודע שאני מקוסח איתו? הוא כבר סיפר לך, אומר לו, ראיתי אותו אתמול בוכה בכניסה לבית המדרש, עומד בוכה בדמעות שליש, אמרו, מה קרה? אומר, אני לא עומד בזה, אני לא עומד בזה, הוא אומר, הצטרצחתי עם ההוא, אני לא יכול להתפלל, לא יכול לאכול. מה, באמת ככה? הוא אומר, כן, אומר לך אתמול, אני נתתי לו טישו, מזל שהיה לי טישו בכיס, נתתי לו, הרטיב בחבילה עם דמעות, הוא שבור ורצות, אומר, מה קרה לך? תעזור אותה בחזרה. אומר, אם הרב אומר, אני עושה, מיד הלך, עשה שלום. אוהב שלום, רבותיי. אומר את המשנה, 80,000 ילדים שקוראים להם אהרון, הלכו אחר מיטתו של אהרון הכהן. מה זה קוראים להם אהרון? כל הילדים שנולדו ממה? בשלום בית, בן פורת יוסף. טוב, זה רק היה בדור המדבר כל כך הרבה של שלום בית. היום, ברוך השם, אין את הדברים האלה. בדור המדבר, ברוך השם, היה חם כנראה. טוב, בכל אופן, דור המדבר זה קרה. 80,000 ילדים הולכים. איזה הלוויה? אהרון הכהן לא היה לו לוויה בכלל. איזה לוויה? אמר לו משה רבנו בראש חודש אייר, הוא אומר, בוא, הוא אומר, לאיפה לבוא? הוא אומר, למות. מלאיפה למות? עכשיו למות? הוא אומר לו, כן. מה? ראש חודש? אשתי, סגרתי פגישה, יש לי שתי סנדקויות וארבע פדיון הבן. אבא לב, בואו הולכים למות. למות, לא התקף לב, בריא ברוך השם, 123, בריא עד יומו האחרון, חוש חודש, עולים, אומר למות, לוקח את אלעזר עם הבגדים שלו ועולים לאור ההר. זהו, מסתלק לעולם, יורדים למטה, אומרים, מת, מה מת? הבוקר קבעת לו פגישה, איך מת? אתה כנסת היום, מקרים קורבנות, מה אתה לראש חודש? מת, לא יכול להיות. אמר, בואו אני אראה לכם את הארון שלו, רואה את הבגדים על אלעזר,
נו, אז נרגעו. אמר, אני אעשה לוויה. הראה את מיטתו פורחת באוויר, וכולם צעדו אחרי המיטה. 80 אלף ילדים שקוראים להם אהרון, שנולדו מהשלום בית. כמה אהרונה יש? אהרונה, רונה, שרונה, כמה יש? הם לא יוצאים ללוויה, הם כולם היו בבית, בנות לא יוצאות ללוויה, אבל היה רונה ושרונה, לא כולם נולדו זכרים. היו גם תאומים ושלישיות, נו, ברוך השם. אז רק הגברים הלכו, 80 אלף ילדים. רבותיי, אני רוצה לשאול אתכם, 80 אלף ילדים, כמה זמן לוקח לעשות שלום בית? וואה, זה סימן שאחד שהתנסה כבר. מה אתה אומר, וואה? כמה זמן לוקח לעשות שלום בית? שבוע? שבוע זה למצטיינים. רבותיי, חודש, חודשיים, התחלת להתקדם, ושנתיים ושלוש לא? אני מכיר אחד שהוא כבר בשלום בית 70 שנה, וזה עדיין לא נגמר. מה? זה תלוי איפה אתה בטיפול. אם אתה בטיפול אצל מטפל מקצועי, הפעם אין שלום בית. הם לא סוגרים את התיק. צריכים להתפרנס, שמע, זה בעיה, בינתיים אני רואה דברים עמוקים. לא נכנסתי עדיין לנישה הזאת שעומדת עם מורסה להתפוצץ. רק מלמעלה, כרגע תחזרו ביחד, ניקח אתכם עוד חצי שעה, אם יש לו זמן, אם הוא פנוי, אז הוא קורא להם. אבל אם הוא עסוק, הוא שומר לעצמו על אש נמוכה, אומר, שמע, יש פה דברים עמוקים מאוד, אתם אפילו לא מודעים לזה. אני אוציא לכם את זה לאט לאט, יופי. אז זה תלוי אם זה פרנסה או לא. שאלתי אחד שלא מתפרנס מזה. אחד שעושה את זה לשם שמיים. יש כאלה בודדים. שאלתי אותו, אומר, הכי מהיר זה 3 שעות. זה הכי מהיר. למה 3 שעות? אומר, שעה אני שומע ממנו כמה היא לא בסדר. שעה אני שומע ממנו כמה היא לא בסדר. ממנה כמה הוא לא בסדר. אחרי זה אני מכניס את שניהם ואומר, שניכם דפוקים, תסתדרו. זהו. לוקח 3 שעות, נגמר הסיפור. יופי, רבותיי. אהרון הכהן היה ספציאליסט, ספציאליסט מספר אחד, בראבו. כל הסוגים הכי קשים שפה אמרו חודש, חודשיים, שנה, שנתיים, אני אומר לכם 20-30 שנה, לקח את כל זה וכל אחד 3 שעות. איזה ספציאליסט, אהרון הכהן, אוהב שלום, חבר'ה די, תצאו מהתוכנית הזאת, די עם הסכסוכים, מה קרה? זה, יופי, סידר את זה. רבותיי, 80 אלף כפול 3 שעות לזוג. אני רואה כולם למדו פה בחיידר. כמה זה 80 אלף 3 שעות? מה קרה לכם? אין אצבעות מספיק בשביל זה. כמה? 240, איפה למדת? 240 אלף שעות. כמה זה 240 אלף שעות בימים? מה אלף? 240 אלף שעות תחלק לימים, מה כל כך קשה? 10,000 ימים, לא? יש 24 שעות ביממה, בבני ברק יש יותר? 24 שעות ביממה, 240 אלף לחלק 10,000 ימים. 10,000 ימים כפול 355 ימים בשנה. כמה זה? מה חמש? כמה שנים זה? 30 שנה, פשוט מאוד. בלי פרופסורה, 30 שנה. רבותיי, כמה זמן אהרון חיה במדבר? 40 שנה, יופי. 30 שנה, אם זה 7 כפול 24 שעות. רבותיי, שבת הוא קיבל קהל לשלום בית? אם זה פיקוח נפש, כן? רבותיי, הוא גם היה כהן גדול בנוסף לכל. כהן גדול, הוא גם הקריב קורבנות. כל בוקר, הוא ואלעזר ואיתמר, 3 כהנים בסך הכל על ההתחלה, 3. כל הקורבנות על הראש שלהם, וברוך השם יש קורבנות, יש קורבן חטאת, יש קורבן עולה, ויש קורבן שלמים, ויש תורת היולדת ותורת הנזיר, וברוך השם מביאים קורבנות, וברוך השם אסור לאכול בשר במדבר, רק קורבנות שלמים, ואלה שאהבו לאכול בשר, כל יום הביאו שלמים, ברוך השם. וגם היה לו כמה בריתות כל בוקר, נכון? מפורט יוסף, ירדו 6, לא, שם כבר לא ירדו 6, בבודדים כאן. נו, רבותה, היה בריתות כל יום, 5, 6, 7, 8, 9, 10, היה לו כל יום. 11 בן פורת יוסף, אבל גם 11 בריתות, אחרי צהריים היה 8 פדיון הבן, בן פורת יוסף. מתי עשה שלום בית? בבית הוא נכנס? עשה זה, קפה? משהו? לא, נכנס הביתה. רבותיי, 30 שנה, אם תיקח משנות החיים של אהרון הכהן, במה הוא יעסק? במה? עם ישראל בראש מעייניו ולא שום דבר אחר. חוץ ממה? קדושים תהיו.
אומר לנו רבנו שמעון שקוב, קדושים תהיו, אל תעסוק בעצמך, תעסוק בכלל. ויבדל אהרון להקדישו קודש קודשים. אהרון הכהן יעשה כל הזמן, וחוץ מזה, הוא גם למד תורה. משה העביר את התורה למי? לאהרון הכהן. הוא מאהרון לבנים, הוא מהבנים לזקנים. אז מה עשה אהרון הכהן? מה הוא עשה כל היום? כל הזמן רק בעם ישראל. אז משה רבינו קדוש, הוא כל הזמן בעם ישראל, ואהרון הכהן קדוש. מה אומרת לנו התורה? קדושים תהיו. תקדיש את עצמך לכלל. אל תהיה עסוק רק בעצמך. אומרת התורה בפרשה שלנו, שאנחנו נכנסים עכשיו להכנה לימי קבלת התורה. אל תהיה עסוק בעצמך. תהיה עסוק רק בכלל ישראל. וזה קדושים תהיו. וככל שתהיה עסוק יותר בכלל ישראל, תקבל יותר סייעתא דשמיא בלימוד תורה. קבל יותר סייעתא דשמיא בפרנסה. למה? עשר בשביל שתתעשר. תיתן מכספך לצורכי הכלל, הקדוש ברוך הוא ימלא לך, הקדוש ברוך הוא לא חסר לו כלום. תיתן מהשעות שלך לצורכי הכלל, הקדוש ברוך הוא ייתן לך, לא חסר לו כלום. יזכנו הקדוש ברוך הוא, שכל אחד ואחד ימלא את שעותיו ועיתותיו בעיסוק בתורה הקדושה, ונזכה כולנו לגאולה השלמה במהרה בימינו, אמן ואמן.